שלום וברכה לכל מי שלומד פסיכולוגיה בישיבת בני חיל. יש לי בשורות טובות. במקום שתצטרכו לסבול בשיעורים המשעממים שלי, אני אנסה לתת לכם פה את תמצית המידע שאתם זקוקים כדי להצליח במבחן הבגרות, תוך שיחות מאוד קצרות, שיחה לא תהיה יותר מ7 דקות. אז אני מתחיל עכשיו, יש לי עוד 6.5 דקות, ואנחנו מתחילים עם שיחה בנושא של התפתחות בגיל הגן 4 ו5. מה קורה בגיל הזה לכל ילדי ישראל, ולא רק ילדי ישראל, כל הילדים בעולם. אני פה עם הידיד שלי, איש הטכני שלי, דניאל, קוראים לו? דניאל, שלום, תגיד שלום לכולם. דניאל עוזר לי עם כל הפן הטכני של המשימה הזאת, ועכשיו אנחנו מתחילים. אז דניאל, אתה זוכר משהו כשראית 4-5 בגן? לא. לא? אתה רואים? יפה מאוד, זאת היא הבעיה. בגיל הזה אנחנו לא זוכרים הרבה, פה ושם, אבל באמת אנחנו לא זוכרים איך אנחנו חושבים, ורובנו חושבים בדרך מאוד מאוד שונה ממה שאנחנו חושבים בגיל 16. רובנו, לא כולם, יש כמה מכם שאתם מאוד תקועים בשלב הזה של חשיבה, אבל אני עכשיו אתאר לכם מה זה הגיל הזה לגבי התפתחות הילד. קודם כל, התפתחות קוגניטיבית. למי שלא זוכר, קוגניטיבית זה מה? Do you know, Daniel, what cognitivity is? קוגניטיבית שכלית. איך המוח מתפתח 4 ו5. לפי הפסיכולוג השוויצרי המפורסם, ז'אן פול פיאז'ה, הוא אמר שהגיל הזה זה איזה שלב? שלב קדם אופרציונלי, קדם אופרציונלי. אתם חושבים לעצמכם, מה זה אופרציונלי? מה זה קשור לפסיכולוגיה? אז אני אגיד לכם, במונחים של פיאז'ה, אופרציה זאתי פעולה חשיבתית שהולכת לפי היגיון. אז אם בגיל 4-5 אנחנו קוראים לגיל הזה קדם אופרציונלי, אז לפי פיאז'ה בגיל הזה אנשים לא בדיוק יכולים, ילדים לא יכולים לחשוב לפי ההיגיון, בחשיבה מדעית, הגיונית, להסיק מסקנות לפי מה שאנחנו קוראים לוגיקה. נשמע כמו כמעט כל תלמידי בני חיל, למרות שהם כבר עברו את השלב הזה. אבל אנחנו פה בגיל הזה, ומה אנחנו יכולים להגיד? 3 תכונות של החשיבה, אפילו 5 תכונות אני אתן לכם כאשר אני חושב על זה, של חשיבה בשלב קדם אופרציונלית. תכונה ראשונה, אגוצנטריות. הילד בגיל הגן 4-5 בשלב הקדם אופרציונלי, הוא תופס את עצמו כמרכז העולם, ומאוד מאוד קשה לו לתפוס תפיסה אחרת חוץ מהתפיסה שהוא רואה את הדבר. קוראים לזה אגוצנטרית, חשיבה אגוצנטרית, רק רואה את זה מתוך עצמו, מהזווית שהוא עצמו. שנית, אנימיזם זה דבר שמאוד מאפיין את הדבר הזה. מה זה אנימיזם? נגיד שיש לי כאן איזה מין בובה או איזה מין דבר מעולם הדומם. פה יש לי בובה, תסתכלו, פה זה בובה. שלום, אני אומר לזה, אני יכול להביא את זה לדבר. שלום, עכשיו תגיד שלום. אתם רואים, זה רק בובה שאני שולט פה. עכשיו, ילד שהוא בגיל 4-5, הוא חושב שהבובה באמת חי. הוא לא יודע שזה רק עולם של הדומם, הוא לא יודע שזה רק בובה. תראה, אני יכול להרביץ לו, זה לא מכיר, כי זה רק דומם. אבל ילד בגיל 4-5 חושב שדברים שהם לא בחיים, הוא משליך עליהם תכונות של דברים בחיים, וקוראים לזה אנימיזם. וזה עוד תכונה של הגיל הזה. תודה רבה, בובה. עכשיו אנחנו הולכים לתכונה השלישית, קוראים לזה טרנסדוקציה, או איזה מילה גדולה בלועזית. מה זה טרנסדוקציה? אם 2 תופעות מתרחשים באותו זמן, הילד חושב שיש קשר של סיבה ותוצאה בין 2 התופעות האלה. למשל, אם לילה אחד זה הופך בין השמשות ללילה
צאת הכוכבים, וכאשר צאת הכוכבים מתחיל לרדת גשם, אז הילד בגיל הזה מסיק את המסקנה, חושך מוביל לגשם. הוא לא מבין שיש הבדל בין דברים שמתרחשים באופן מקרי בזמן, לזה שפשוט אחד גורם לשני. מה שמתרחש בזמן, אז אחד גורם לשני. מה שבא קודם גורם למה שבא אחר כך. כמובן זה לא בדיוק הגיוני, אבל זה איך שהמוח בגיל הזה מתפקד. יש מה שקוראים לזה חשיבה ריכוזית, תכונה הרביעית של החשיבה בגיל הזה. חשיבה ריכוזית, הילד רק מתמקד בממד אחד של מציאות, הוא מתעלם מכל הממדים האחרים. אנחנו למדנו את זה כאשר למדנו חוק השימור. חוק השימור, אנחנו רואים את זה באיזה מין ניסוי מפורסם של פיאז'ה, ששם הוא מראה לילד 4-5, הוא מראה לו את נגיד כוס אחד של מים, או שתי כוסות, שבשתי כוסות יש אותו כמות של מים, או מיץ, או קוקה קולה, או וודקה. לתלמידי בני חיל, אני יודע שאתם נוטים לאהוב מאוד את הוודקה, אז בואו נדבר על וודקה, כי אז אתם תהיו יותר מעוניינים. אז יש שתי כוסיות של וודקה, בכל כוסית של וודקה יש אותה כמות, רואים את זה, שתי כוסיות זהות. אז אני לוקח מכוס אחד, כוסית אחד של הוודקה, ואני מרים את זה למבחנה, טסטוב, שזה נגיד צר מאוד, אבל גבוה מאוד, ואני מוזג את הוודקה מהכוסית, למבחינה הצרה, אבל זה יותר גבוה. ילד בגיל 4-5, אם אני אשאל אותו, איפה יש יותר וודקה? הוא יגיד, בזה שזה יותר גבוה. זה קוראים לזה ריכוזיות. הוא לא חושב שני ממדים בבת אחת. 7 דקות שלנו פגו, ועכשיו אנחנו מסיימים את 5 התכונות של גיל הילדות. תודה לקשב וריכוז שנתתם לי.